שלום וברכה, ערב טוב לכולם. אנחנו ממשיכים בלימודנו בשמונה פרקים לרמב"ם, ופותחים למעשה היום את פרק השני. אני שמח מאוד לראות שבכל שבוע כמעט יש לנו פרצופים חדשים, גם כאן בשיעור שלנו, בבית הכנסת, וגם בזום. אז אני לא רוצה להאריך ולעשות עוד פעם הקדמה גדולה, כמו שאנחנו עשינו בשבועות הקודמים. אבל רק כן ניתן איזשהו ממש כמה מילים על פרק א' בתור הכנה לפרק ב'. בסדר? אז באופן כללי, בפרק א', הרמב"ם, או בכלל שמונה פרקים לרמב"ם, ניתן רגע רק מילה, זה למעשה ספר שהוא הקדמה שהרמב"ם כותב לקראת מסכת אבות. בסדר? בכלל יש את המסכת, בכלל יש את ההקדמה של הרמב"ם למשנה, זה מורכב מכמה וכמה חלקים, ושמונה פרקים לרמב"ם זה למעשה הקדמה שהרמב"ם נותן למסכת אבות. מסכת אבות כולנו מכירים, כאשר הדברים, יש מי שטועה וחושב שזו מסכת שהיא קלה להבנה. אז קלה להבנה זה נכון, אבל קשה מאוד מאוד ליישום. בסדר? כי לצורך העניין, לדעת את פרקי אבות, פרקי אבות, כן, כמו שאנחנו מכירים, הרוב בין אדם לחברו, בין אדם למקום, יש לנו גם כמובן את עיקרי את קנייני התורה, כן, בפרק האחרון. אז יש מי שטועה וחושב שזה מסכת קלה, אז זה נכון, אולי מסכת קלה טיפה יותר להבנה, אבל מסכת מאוד מאוד קשה ליישום. והרמב"ם הוא למעשה בונה את ההקדמה הזאת, שלום וברכה, ערב טוב, ומצביר לאדם, כן, הרי מה שיכול להביא אותנו בסופו של דבר לקיום של מידות טובות ומעשים טובים, תלוי מאוד מאוד בנפש שלנו, במידות שלנו, בהתנהגות שלנו. אדם שהוא יהיה מתוקן מבחינת המידות, כן, אדם שיהיה בעל נפש ישרה וטובה, אז הוא זה שיהיה מסוגל ליישם אחר כך את כל ההלכות ואת כל ההוראות שחכמים בעצם מתקנים לנו במסכת אבות. כן, כן, כמובן, השיר יהיה לעילוי נשמת אלה בת הדס, השם ייקום דמה, בעזרת השם, ולרפואת כל הפצועים ולהצלחת חיילי צבא הגנה לישראל ועם ישראל בכללותו. אז זה למעשה העניין, המהות של שמונה פרקים לרמב"ם. כאשר בפרק א', זה אפשר להביא אחר כך ליגל, כאשר בפרק א', הרמב"ם, הסברנו את זה גם שבוע שעבר, ממפה את כוחות נפש, והרמב"ם מסביר שיש לנו 5 כוחות. 5 הכוחות, נראה את זה שאני לא מפספס אותם, זה בעצם החלק הזן, שאמרנו שאלו כוחות הפיזיולוגיים של האדם, בסדר? אכילה, שתייה, רוויה, עיכול, דברים שמערכת הגופנית שלנו עובדת בהם. יש לנו את החלק המרגיש, בסדר? שפה הרמב"ם מדגיש שלא מדובר על רגשות, שימו לב לדברים האלה, כי אנחנו עוד רגע נצלול לפרק שלנו, אלא מדובר על 5 החושים, בסדר? הדברים שאיתם אנחנו מרגישים את העולם. יש לנו את הראייה, יש לנו את השמיעה, יש לנו את חוש הריח, חוש המישוש, נכון? והטעם. אלו 5 החושים שאיתם אנחנו למעשה נפגשים עם העולם. כן, אנחנו רואים מראה מסוים, זה משפיע עלינו, נכון? אפשר לראות מראות טובים, אפשר לראות מראות לא טובים, אפשר לאכול דברים טובים, כן? ואפשר לאכול דברים לא טובים, גם מבחינת מיאוס של טעם, כשר לא כשר, זה כבר איזושהי רמה אולי נוספת. אפשר לגעת, אפשר לחוש, מגע של אהבה, ויש מגע של אלימות, נכון? אז זה למעשה האפשרות של האדם להיפגש בכלל עם המציאות. הרי בסופו של דבר, השכל שלנו, הנשמה שלנו, הם כל כבודם, כן, בתוכנו פנימה. השכל עצמו, הוא לא מסוגל להיפגש עם המציאות. איך הוא מסוגל להיפגש? על ידי זה שאנחנו רואים דברים, שומעים דברים, מרגישים דברים, ואז מתחיל איזשהו תהליך עיבוד נפשי, נכון? ושכלי. אז הרמב"ם דיבר למעשה על החלק המרגיש, שזה 5 החושים. יש לנו את החלק המדמה, שפה מדובר על כוח הדמיון, שפה הרמב"ם מסביר, ואני מקצר את זה מאוד, כמו שדיברנו בשבוע שעבר, שאחרי שהאדם לצורך העניין רואה, כן, איזשהו מראה של שמחה, והדבר הזה יוצר אצלו שמחה, נכון? או הפוך, בואו נדבר רגע על איזושהי חרדה או אימה. כשאנחנו נתקלים עם משהו שהוא מפחיד, אז ברור שאנחנו פוחדים, אבל אדם שהוא נמצא
במיטה שלו, בבית שלו, המוגן שלו בלילה, כן? והוא חולם על דברים שמפחידים, אז פה הרמב"ם אומר שזה בדיוק הכוח המדמה. כלומר, לא קורה פה עכשיו משהו שבאמת מפחיד אותך. זאת אומרת, אתה ישן, הגוף ישן. אנחנו נמצאים כרגע כן, בצבא אנחנו אומרים בתוק, יש גב ויש תק, נכון? מכיר? אז אנחנו נמצאים, הגוף שלנו לא פעיל, החושים שלנו לא עובדים, אבל יש אצלנו זיכרון. הזיכרון, הדמיון, הוא למעשה זה שעובד, והרמב"ם מדגיש שזה קורה כשהחושים דווקא קבועים. אז יש פה איזשהו כוח מדמה, ואנחנו נראה בהמשך שלכל דבר כמובן אפשר לייצר דמיונות טובים. אנחנו יודעים שדמיון זה אחד הדברים שאולי מסוגלים, זאת אומרת, נבואה בסופו של דבר, זה חלום, זה דמיון, נכון? אז זה כשכל הכוחות מסונכרנים ונפגשים עם הקדוש ברוך הוא. לעומת זאת, כן, יש גם חלומות. חלומות שווה ידבר, הוא כל מיני חלומות שהם מנותקים לחלוטין, חלומות שגורמים לנו להיות באיזשהו עולם של אשליות. אדם יכול לחלום בהקיץ, בסדר? הכוונה אליו דווקא בפעולת השינה. יכול להיות אדם שהוא, לצורך העניין, אני אגיד, לא למד ולא התאמץ ולא רכש איזשהו מקצוע, ובנה לעצמו איזשהו מעמד בעמל רב, אבל הוא בטוח שהוא, כי הוא ראה איזה סרט, כן? אפשר לראות את זה הרבה אצל ילדים וכל מה שקשור לכושר. הוא חושב שאם הוא ינפח טיפה את השריר, אז הוא יכול להיות, לא יודע, מחר בסרט מטכ"ל. ואנחנו יודעים שבסופו של דבר מחפשים דברים אחרים, לא כל כך שרירים ולא יודע, מהפכיות, חלבונים שהחבר'ה אוכלים בשביל להיראות טוב, אלא הם מחפשים דווקא את קור הרוח, את הנחישות, את ההתמדה, ולא חסר, לא יודע, בטוח נפגשתי עם חבר'ה בכל מיני יחידות מיוחדות, בחירות, לי יצא להיפגש עם כמה, ואי אפשר להאמין שזה מה שאנחנו מדמיינים. אנחנו בטוחים שמדובר על איזשהו לוחם, לא, מדובר על אדם שהוא פשוט כנראה קשה מאוד מאוד לשבור אותו, והוא חזק מאוד מנטלית בהרבה מאוד תחומים ועניינים וכולי. אז אדם לפעמים חושב שאם הוא עשה איזשהו כמה פעולות בשריר, הוא כבר עכשיו, מחר בוקר יכול להיכנס לאן שהוא רוצה, והוא חי באשליה. בלי שהוא קנה את המעמד, בלי שהוא קנה והתאמץ לנקודה הזאת. אז זה הכוח המדמה. לאחר מכן מגיע הכוח המעורר, שפה הרמב"ם מסביר, הוא מדבר על הרגשות של האדם, כן? כאשר אנחנו מדברים על רגשות כמו שנאה ואהבה וסובלנות, כן? וכעס ועצבים וכולי, כאשר המידות האלה, מה שבסופו של דבר יפעיל אותם, כן? זה גם קצת החושים, אבל גם, וזה הנושא של הפרק, עוד רגע אנחנו נגיע לזה, הרצון של האדם, כן? המפגש שלו למעשה עם העולם, ובסופו של דבר יש את הכוח השכלי. הכוח השכלי, פה יש לנו דברים שנועדו, הרמב"ם מחלק בין שתי חלקים, חלק שנועד בעצם לקלוט את חוכמת העולם הפשוטה, כן, הרמב"ם מביא דוגמה של אדם שרוצה להרכיב שידה, כן, הוא רוצה לדעת להיות נגר, אז מה הוא עושה? הוא הולך ולומד את המקצוע, נגרות, הוא הולך לאדם שהוא חכם, ויש פה פעולה של שכל, לא פעולה של לב, לא פעולה של דמיון, יש פה פעולה של לשבת וללמוד מקצוע. נכון? אז הנגר יגיד לנו, לוקחים את העץ, שם אותו בצורה הזאת, דופקים את המסמר מכאן, מחברים מכאן בצורה נסתרת וכולי. בסדר? זה ידיעות שמגיעות בתוך העולם הפשוט, ויש מה שהרמב"ם אומר, שזה ידיעות רוחניות יותר, שזה כבר שכל טהור. בסדר? שכל שעוסק באמונה, בפילוסופיה, וכל מיני שאלות מהותיות ועמוקות בחיים, שגם שם יש לנו היום תורה. תורת הפילוסופיה או תורת הנפש, דרך אגב, 8 פרקים לרמב"ם, בסופו של דבר זה איזשהו כלי שכלי לעבודה מעשית. מה אנחנו עכשיו עושים? אנחנו לא מרגישים שום דבר בלימוד הזה, אנחנו לא אוכלים שום דבר, אין פה, החושים שלנו לא עובדים, נכון? אולי אתם רואים אותי, אני לא יודע מה אני מייצר אצלכם, כן? יש רגשות, אבל בסופו של דבר יש פה פעולה של השכל, כן? שהיא מגיעה ומעוררת, ואני רק אסיים באחד הדגשים שסיימנו בשבוע שעבר, שהרמב"ם בעצם אומר שהנפש של האדם, כן, בנויה מלכתחילה, אני לא יודע אם להגיד מלכתחילה, אבל יכול להיות שאנחנו פשוט הורסים אותה מאוד מאוד מהר. הכוונה היא שהאדם קודם כל בעצם אוכל משהו, בסדר, לצורך העניין, ואז הדבר הזה יוצר אצלו איזשהם רגשות שמעוררים דמיונות, בסדר, ויוצרים תאוות ורצון וכולי וכולי וכולי, ורק בסוף האדם מפעיל את השכל, שאומר רגע, כל התהליך הזה שעברתי, הוא טוב או לא טוב? כן, אני מרגיש משהו, אדם זאת אומרת נזרק לתוך איזשהם תחושות ורגשות ותאוות, ורק בסוף השכל מגיע. כשהרמב"ם אומר, אנחנו צריכים ללמוד להפעיל את השכל בהתחלה.
כלומר, לפני שאני מכניס לתוך דעת במישהו, בסדר? לפני שאני מחליט להריח או לשמוע על איזה מישהו, מה? נכון, בדיוק, אז זה מלכתחילה הוא רע במקורו, או דבר שהוא לא טוב לי באותו נקודת זמן, ואני בכלל אעצור את עצמי מלהיכנס לתוך כל הסחרור הזה, שאני בונה על זה שהשכל אולי יוציא אותי בסוף. אז הרמב"ם בעצם בא ואומר, אנחנו צריכים ללמוד את תורת הנפש, צריכים ללמוד את הדברים, את החלקים השונים, ולהבין להפעיל את השכל בהתחלה, כדי שנוכל להיות בסופו של דבר אנשים קדושים. ובדגש האחרון, ובזה אני מסיים את ההקדמה, המטרה והמשמעות של הרמב"ם זה לא רק להיות אדם שהוא טוב, בעל ערכים טובים, אלא בסופו של דבר הרמב"ם רוצה להביא אותנו למדרגה של נבואה, לאדם שהוא קדוש, בסדר? שאנחנו מגיעים ומתקנים את המידות שלנו ואת כל כוחות הנפש שלנו, כדי שבסופו של דבר נהיה ראויים להגיע למדרגתו של רבנו, כן, לדוגמה, או לאנשים אחרים שהיו מתוקנים במידותיהם ובאורחות חייהם, וכמובן גם ב, ב, במחשבות, בשכל ובכללים. מה? קלי קלות. אז בשביל זה יש לנו בדיוק 8 פרקים, והרמב"ם מתווה אותנו, היופי ברמב"ם, יש כל מיני ספרים שעוסקים בתורת הנפש, הרמב"ם מתחיל ממש מההכרה, כן, שמעתי דימוי, שאומרים שזה כמו שאדם מגיע לבית ויש לו סתימה בכיור. המים לא יורדים, אז הוא לא יכול עכשיו לבשל, הוא לא יכול לשטוף כלים, יש פה משהו שהוא תקוע, בסדר? איזה אדם יצליח לפתור את התקלה? כן, אם אתה עכשיו תלך ישר ותנסה לפתוח את הברז, מה יקרה? המים הרי כל הזמן יוצאים, נכון? אתה צריך לסגור את הברז, אולי הברז הראשי, אחר כך אתה צריך לדעת איפה בדיוק התקלה. יכול להיות שהסתימה נמצאת בכיור, אולי הסתימה נמצאת בכלל למטה, בביוב, ברחוב. אז רק אדם שיודע קודם כל להבין איך כל האינסטלציה עובדת, מה משפיע על מה, כן? מה מחזיק את מה, כן? ויודע דרך אגב, כשיש סתימה, אז אני זוכר שבחיל השריון לימדו אותנו, כן, כל מיני דבר שנקרא לנו דוגמה, היור זה ראשי תיבות, אינו יורה, בסדר? מה עושים? אתה עכשיו לוחץ על ההדקים בטנק, וכולם מוכנים ככה שישתחרר פגז, אבל הפגז לא יוצא. אז מה עושים? אז יכול להיות כשל, כמובן שיש פה כשל, אבל יכול להיות כשל בכמה וכמה מקומות. אז מתחילים מהסוף, אומרים רגע, אולי איזשהו לחצן לא היה דלוק, אז בודקים את זה. אם זה היה דלוק, הולכים אחורה. אולי הבעיה היא בחשמל שהולך מהדקים של התותחן לשם, אולי הבעיה בממסרת, אולי, וכולי וכולי וכולי. אבל מי יודע לעשות את זה? רק מי שלמד איך בדיוק הטנק והמערכת עובדת. נכון? רק הוא יכול ללכת ולהתחיל לבדוק ולבקר ולמצוא את התקלה ואז לפתור אותה. בסדר? אנחנו יודעים כמובן שתמיד המציאת הבעיה, כן, הגדרת הבעיה היא כבר, לא יודע, 70-80% מהפתרון. נכון? יש הרבה אנשים. אבל הרב אומר שלגבי שהוא רוצה בסופו של דבר רמב"ם להביא אותנו לדרגה של נבואה. כן. הרי הרמב"ם, מה שאנחנו יודעים על הרמב"ם, שהוא מבקש, שהוא אומר שהמידה הממוצעת היא המידה הטובה של האדם. כן. תמיד הרמב"ם שואף שאנחנו נשאף לממוצעות, לבינוניות. אז איך זה מסתדר עם מה, אתה אומר שנבואה זה משהו קיצוני? לא, הרמב"ם אומר למה? כן, איך משה רבנו אומר, ולוואי כל ישראל נביאים. כל אחד מאיתנו היה רוצה להיות נביא, זה לא אומר שאנחנו צריכים להיות עכשיו. אין בעיה, אנחנו כולנו היינו שמחים שהיה לנו גם דיבור בקשר לקדוש ברוך הוא, זה לא אומר שכולנו היינו מנהיגים, ומחר אנחנו אליהו הנביא שהולך לגאול את עם ישראל. זה עניין אחד, אבל בדעות, ברמב"ם בדעות, הוא כותב שזה הדרך המשובחת, היא הדרך הממוצעת. נכון. זהו, אז אני אומר שזה, אני לא אומר עכשיו, הרמב"ם בעצמו אומר שהדרך הממוצע זה המשובח. נכון. אז איך להביא אותם לעניין הנבואה, מה שנטעם מזה, שנדע או שבאמת, כי הוא אומר שהממוצע זה לא, רגע, בסדר, אבל ממוצע זה דבר שהוא נכון, אבל לא בכל דבר. כלומר, אז מה תגיד? כשרות. אז אני אהיה ממוצע בכשרות. לא, אין כזה דבר. תפילין, אז אני אהיה ממוצע בתפילין. לא, יש אמת, יש טוב ורע. לא, על המידות. בסדר, אבל יפה, נבואה זה לא מידה. נבואה זה בסופו של דבר איזשהו מדרגה רוחנית, כן? כן, כן, וזה דבר שהוא בוודאי כל אחד, הלוואי שהיינו זוכים. אנחנו נכנסים לעולם ומלבישים את עצמנו, כל מיני קליפות וכולי, ומתרחקים, והמטרה היא בסופו של דבר להסיר אותם, להיות כמה שיותר נאמנים לעצמנו, שהנשמה שלנו, הנפש שלנו תוכל להביא את עצמה לידי ביטוי בצורה שלמה ומאוזנת, ואז אולי נזכה לאותו דיבור אלוקי.
טוב, עד כאן הקדמה ותמצות של פרק א'. עכשיו אנחנו מגיעים לפרק ב', אני ברשותכם, ניתן עוד מילה אחת, ואז אנחנו ניכנס לתוך דף המקורות, ואני אשתף את מי שנמצא איתנו בזום בדף המקורות. הפרק שלנו, כן, פרק ב', אחרי שכבר למדנו את 5 הכוחות, הבנו שהנפש שלנו מורכבת מ5 תחומים, הבנו שיש לנו תחומים, וזה אולי הקדמה נכונה לפרק הזה. יש לנו דברים שאנחנו לא שולטים בהם, לצורך העניין. מה להכניס לפה אני כן שולט, נכון? אבל מה קורה עם האוכל, ומה קורה לי בתוך הגוף, ברגע שכבר בלעתי את אותו ביס, משוקולד או מלפפון, לא משנה מה שזה לא יהיה, כבר אין לי שליטה. זאת אומרת, מערכת העיכול עובדת, בעזרת השם, כאילו, אם היא עובדת, כן? אבל ברגע שהיא עובדת, היא עובדת ללא שום מגע אדם. נכון? גם פעולת העיכול ופעולות נוספות שהגוף הפיזיולוגי הולך ועובד. באותו האופן, אנחנו נראה את זה עוד רגע, גם מתי אנחנו, יש עוד דבר שאנחנו לא יכולים לשלוט עליו, זה דווקא הכוח המדמה. אנחנו הולכים לישון בלילה, נכון? קריאת שמע, עצמים את העיניים, ומה קורה ברגע שאנחנו נרדמים? תמצאו לי את הבן אדם שיודע איך לשלוט בזה. אני מסייג את הדברים, ועוד רגע הרמב"ם גם מסייג. זה נכון שאפשר אולי לעשות כל מיני דברים, שאולי ייקחו אותנו למחוזות כאלה ואחרים. בסדר? אבל עדיין לשלוט על מה בדיוק אני הולך לחוות או להרגיש או לחלום בלילה, אין לנו שום שליטה. זה דבר שהוא מאוד מאוד מעניין, שדווקא המקום החומרי ביותר הוא דווקא ברור, שאנחנו לא יכולים, כאילו, ככה הקדוש ברוך הוא טבע, זה גוף האדם, ככה הוא עובד, נכון? זה העיכול וזאת המערכות הפיזיולוגית והאדם שעולה וכולי וכולי, ואין לנו שליטה, וגם הכוח המדמה, שאמרנו שזה אחד הכוחות שיכולים והכי קרובים דווקא לנבואה, והכוח הרוחני ביותר, הכוח שנותן לנו חלום, אנחנו יודעים שיכול להיות גם חלום רע, אבל יכול להיות חלום מאוד טוב. אני יכול להיות ילד, בסדר? שאולי קשה לי, נולדתי משפחת מצוקה, ואני לא מספיק מקבל משהו, אבל יש לי חלום להיות אדם מן המניין, יש לי חלום להיות אדם טוב, להיות אדם מצליח, להתגייס לצבא, להצליח, לא יודע, להקים עסק. החלומות זה הדבר שמניע את החיים, בסדר? חלומות דתיים, חלומות רוחניים, וכולי וכולי וכולי. בסדר? זה מה שמניע את כל המציאות. שנה הבאה בירושלים הבנויה, זה סוג של, זה חלום. אנחנו חולמים על זה. כן? ותחזינה עינינו שבחה לציון ברחמים. הדבר הזה, כן, נכון, הדבר הזה, זה המנוע הפנימי של עם ישראל במשך כל 2000 שנות הגלות. עם ישראל יושב מאולף בגלויות, כן? רדיפה אחרי רדיפה, מלחמה אחרי מלחמה, ומה מחיה אותו? כן, לא מזמן עכשיו היה את חג הסיגד, כן, של העדה האתיופית. בסדר? אצל האתיופים, העדה האתיופית, הנקודה של ירושלים, ג'רוזלם, בסדר? זה דבר שהוא דמיוני מצד אחד, מצד שני, זה כבר משהו שהוא נפשי, כן? ירושלים כבר הגיע אליהם ממש, זה כבר מניע להם מערכות. אדם יכול ללכת במדבריות, ושמעתי סיפורים מכלי ראשון, שאנשים שהלכו עשרות ומאות של קילומטרים במדבר, כאשר ירושלים זה איזשהו כוח מדמה שמניע אותם, בסדר? להבדיל, אנחנו יודעים שלפני שבוע, אולי שבועיים, היה את השבת שלוחים של הרבי בארצות הברית, בסדר? גם זה דבר שהוא פלא פלאים, זה פשוט פלא פלאים לראות כמויות של אנשים, של חסידי חב"ד, שהרבי למרות שהוא נפטר לפני אי אלו שנים, חי וקיים אצלהם בלב, וכשיש תמונה של הרבי בבית, החב"דניקים ממש, הדבר הזה מחיה אותם, ונותן להם איזשהו מנוע ודרייב בלתי פוסק, זה דבר שבאמת כמעט בלתי ניתן להסבר, לא מכיר כמעט תנועות או קבוצות שיש להם את אותו מנוע שמניע אותם בלי סוף, ממש, ופעולות כמעט בלתי הגיוניות, משפחה שעכשיו הולכת לגור, משפחה של חב"דניקים, כן, גבר ואישה וילדים שנמצאים עכשיו בבנקוק או לא יודע באיזשהו מקום בסוף העולם, ללא מניין, כן, קשה מאוד עם מקווה וטהרה וכשרות וכולי וכולי וכולי, והם חיים שם. ואז כשאתה בתור יהודי נכנס, אני הייתי פעם אחת בבית חב"ד בהונגריה, מעבר לזה לא היה לי יותר מדי טיולים בעולם, אבל אתה נכנס לבית חב"ד, ומתייחסים אליך כל פעם כאילו אתה הבן אדם, האורח, זה פעם ראשונה, הם שם כבר 35 שנה, לבד, ללא שום קהילה יהודית, ובשבילם אתה נכנס, קיצור, אנחנו רואים כאן שהכוח המדמה, הדמיון, כן, דווקא יכול מאוד מאוד להפעיל, וגם עליו, בלילה לדוגמה, אנחנו לא שולטים. הפרק שלנו עוסק
בכוח המניע שיש עליו שליטה, בסדר? ומהו... אם כל יום אתה תראה סרטי נינג'ה, סביר להניח שבלילה גם תראה סרטי נינג'ה. זה כן. אם כל יום תלמד בישיבה, סביר להניח. סוגיות, סביר להניח שתמצא איזה פתרון. אני מסכים. אם תציע גם וגם... אני מסכים, עוד שאנחנו נראה שהרמב"ם כן מסתייג בדבר הזה, ואומר שבוודאי החלומות והדמיון הוא באמת נגזרת, הוא כבר דיבר על זה בפרק א', נגזרת של מה שהחושים קולטים, כן? אדם שישב, פורק בלילה. נכון, אדם שישב, אתה רוצה להגיע אליהם ואתה לא רוצה, אתה פורק בלילה. נכון מאוד, אדם שישב במשך כל היום, בסדר? ויראה דברים, ויצפה בדברים, הדברים האלה יתגלגלו אליו בלילה, כן? אדם שנמצא עכשיו, הנה, לא יודע, מילואימניק, שנמצא עכשיו כבר סבב שלישי או רביעי, בעזה, באימה ובפחד וכולי, הוא מגיע הביתה, כל הנושא של פוסט-טראומה וכולי, והחלומות, זה דברים מאיפה זה קרה? בגלל שהוא לילה אחרי לילה הלך לישון בסכנת חיים, כן? זה דברים שהם שורטים את הנפש, אז בוודאי שיש השפעה על המציאות, אבל אני אומר שוב, כשאתה עוצם את העיניים, ברגע הזה אין לך שליטה. מה היה עד עכשיו? עד אז זה כן. במה יש שליטה? וזה למעשה הפרק שלנו, והוא מסביר הרמב"ם, זה הכוח המניע הגדול ביותר והחשוב ביותר, ואנחנו עוד רגע נראה במקורות הנוספים שצירפתי כאן, את הפלא הגדול של הכוח הזה, זה למעשה כוח הרצון. כוח הרצון, כוח הבחירה. בסדר? לפני שאני ארחיב, בואו נסתכל פשוט במקורות, אני אשתף עכשיו את הציבור בזום, בדף המקורות שהכנו, רק דקה אחת. רק דקה. יפה. טוב, אז אני מקווה שכולם רואים. אז אנחנו מתחילים, כן, את פרק ב' לרמב"ם. אומר הרמב"ם, דע שהעבירות והמצוות התוריות, תוריות פשטות, זה מה שהתורה מגדירה לנו, כן, התורה, העבירה והמצוות, יש לנו מצוות עשה, יש לנו מצוות לא תעשה. אמנם יימצאו בשני חלקים מחלקי הנפש, והם החלק המרגיש והחלק המתעורר לבד. ובשני אלו החלקים יהיו כל העבירות והמצוות. בסדר? אמנם, החלק הזן והחלק המדמה, שזה מה שדיברנו מקודם, אין מצווה בו ולא עבירה, שאין לדעת ולבחירה באחד משניהם מעשה כלל, ולא יוכל האדם בדעתו לבטל מעשיהם או למעטם מפעולה אחת. כלומר, אומר הרמב"ם, התורה אין לה מה לצוות, זאת אומרת כל המערכת של המצוות והחוקים שיש לנו בתורה, של המצוות עשה, תפילין, שבת, טהרה, כל הדברים שאנחנו עושים, כן, הם נמצאים, וגם הלא תעשה, הם נמצאים במקומות שבהם יש לנו השפעה. מה הם המקומות האלו? זה החלק המרגיש. בסופו של דבר, אני כן מחליט, נכון, מה אני מכניס לפה. זאת אומרת, אמרנו מקודם, זה החושים. כאן. הסתפחתי פה משהו בזום, זהו. הנה. בסופו של דבר, אני כן מחליט, אני כן יכול להחליט מה אני רואה. אני כן יכול להחליט איך אני מפעיל את החושים. מה העין שלי תראה, נכון? על מה אני צופה. אני כן יכול להחליט מה אני שומע, למי אני שומע, נכון? מה אני מקשיב. אני כן יכול להחליט מה אני מכניס לפה, שזה למעשה החלק המרגיש, שזה חמשת הכוחות של האדם, חמשת החושים, סליחה. והחלק המתעורר, וזה למעשה הרגשות. אני כן יכול להחליט, או לעשות פעולות מסוימות שהביאו אותי לכעס, נכון? ולאהבה, לצורך העניין. יכול להיות שאני לא יודע לאזן אותם. יכול להיות שאני נוסע בכביש ופתאום מישהו חותך אותי ואני מתעצבן ומקלל, אז אני מבין שמשהו אצלי לא מאוזן. ועל זה יש עבודה, והרמב"ם מסביר לנו בהמשך איך עושים את זה, אוקיי? אבל באופן כללי, אני יכול להפוך להיות אדם רגוע יותר, אדם אוהב יותר, אדם אהוב יותר, נכון? זה דברים שהם בכוחותיי, לעומת זאת. סליחה, ולכן רק בשני המקומות האלו, החלק המרגיש והחלק המתעורר, רק בהם התורה תצווה אותנו. זו נקודה מאוד חשובה, בסדר? התורה לא מצווה אותנו על עשה או לא תעשה בדברים שאין לנו בהם יכולת בחירה, שזה לדוגמה, כמו שאמרנו קודם, החלק הזן והחלק המדמה. התורה לא באה ומצווה את מערכת העיכול,
כן, תעשה כך וכך, או תימנע, לא, היא כן אומרת לך בפה, נכון? תאכל כשר, אל תאכל לא כשר, בסדר? תאכל באיזון, אל תאכל הרבה, תאכל בריא, אוקיי? אבל אחר כך, מה קורה אחר כך, שאין לי שליטה על זה, שם בוודאי לא נמצא שום דבר שהוא מוסרי או ערכי, התורה לא מצווה על זה. בסדר? שאין לדעת ולבחירה באחד משניהם מעשה כלל. ולא יוכל האדם בדעתו לבטל מעשיהם או למעטם מפעולה אחת. אתה לא תראה, דרך אגב, אם היינו רוצים, אנחנו יכולים לשלוט, אני חוזר כל הזמן למערכת העיכול, אני יכול להחליט לקצר, שהפעולה של העיכול תתקצר? לא, נכון? אני כן יכול להחליט מה אני אוכל, אם אני אוכל דברים שהם קלים ובריאים, כל הדברים, קמח לא לבן, לא סוכר, אלא דברים שהם, לא יודע מה, מסיבים תזונתיים וכולי, אז העסק יהיה יותר פשוט, ויתקל יותר במהירות ובנחת, נכון? הסיבים, לוקח הרבה זמן להקל, אבל זה בריא. נכון. בכל מקרה, אז כל מקום שבו אני לא יכול לפעול, כן, אני לא יכול להאריך את הפעולה, לקצר את הפעולה, אין לי שליטה, גם על הראש, בסופו של דבר על המוח, אין לי יותר מדי שליטה, זאת אומרת על הדמיון, אנחנו לא יודעים, כשזה מתחיל, ואחר כך אני נרדם, אין לי יכולת לקצר חלום, נכון? אין לי יכולת. ולכן התורה לא פועלת בכלל באזורים האלו. הלא תראה, ששני החלקים האלה, רצינו לומר הזן והמדמה, יעשו בעת השינה הפעולה המיוחדת להם, מה שאין כן משאר כוחות הנפש. עכשיו, זו נקודה נוספת, כאשר אדם הולך לישון, אז חוץ מהכוח המדמה, אנחנו יודעים שאדם שאכל חצי שעה לפני שהלך לישון, מה קורה? הגוף ממשיך לעבוד. אנחנו לא מרגישים את זה, אבל הגוף ממשיך לעבוד. זאת אומרת, אוויר נכנס, חמצן נכנס, אנחנו עדיין נושמים. אז זאת אומרת, יש אזורים, ועוד רגע אנחנו נבין למה זה מאוד מאוד חשוב. בסדר? ההגדרות האלה. נקרא עוד פסקה אחת, ואז אני אגיד בעצם לאן הרמב"ם מוליך אותנו, מה הוא מנסה לחפש. יפה. אז זאת אומרת שיש לנו כוחות, יש לנו אזורים שיש לנו השפעה עליהם, ויש לנו אזורים שאין לנו השפעה עליהם. אוקיי? הלאה. אך החלק השכלי, יש בו מבוכה. מה זה מבוכה? זה בעצם יש פה איזושהי מורכבות. למה? אבל אני אומר שיש בזה הכוח גם כן מצווה ועבירה. לפי אמונת דעת בטלה, או אמונת דעת אמיתית. אבל אין בו מעשה שיאמר עליו שם מצווה או שם עבירה סתם. ולזה אמרתי למעלה, שבשני החלקים ההם יימצאו העבירות והמצוות. כלומר, אומר כאן הרמב"ם, אמרנו קודם יש לנו 5 כוחות. אמרנו יש לנו כוח, חלק הזן והחלק המדמה. אתם תעבדו ביחד. אני ראיתי, עקבתי אחרי זה. יפה, שהתורה נמצאת בשני החלקים שבהם אנחנו מסוגלים לפעול, והיא לא נמצאת בשני החלקים שאנחנו לא יכולים לפעול, אבל השכל, שזה בעצם הכוח החמישי. מה השכל? אני יכול לפעול עליו? אני יכול לא לפעול עליו? הרי בסופו של דבר, והרמב"ם נכנס פה לשאלות מאוד מאוד עמוקות, אנחנו יודעים שיש מושג כזה שנקרא תת מודע. נכון? על התת מודע אנחנו שולטים או לא שולטים? אה? שולטים? אז א' הנה זה המבוכה בדיוק. בסדר? הרמב"ם אומר יש מבוכה, זה בדיוק מה שאתם אומרים. אתה אמרת שלא שולטים, ואת אמרת שכן שולטים. אז יש באמת היבטים שאני יכול להגיד שכן, כלומר, זה גם עניין של פרספקטיבה של זמן. לדוגמה, ילד או ילדה, כן, אתמול דרך אגב אני הייתי בתורה, יש כאלה שיודעים אפילו לקרוא מכתבות. אתמול הייתי באירוע של עמותת עלם. מישהו שמע פעם על העמותה הזאת? עמותה שמתעסקת עם בני נוער בסיכון. אז אתמול הייתי בערב שלהם, משהו ככה מסגרת העבודה, המשרד שלי תרם, וערב התרמה. בקיצור, ואתה רואה שם מקרים מאוד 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 קשים של נערים ונערות שחוו כל מיני דברים, או בתור ילדים, או אחר כך בתור ילד שחווה, או ילדה חוותה פגיעה לדוגמה, בסדר? בשנים הראשונות שלה, כן, בתוך הבית, במקום הכי מוגן, הדבר הזה יוצר איזושהי שריטה, ונכנס לה ומעצב לה את התת מודע, ויכול להיות שהרבה דברים בגיל 20 או 30, נכון? יהיו איזשהו השלכה של מה שהיא חוותה. זאת אומרת, היא כרגע, היא יכולה להיות בעולם שהוא כולו טוב, באותה נקודת זמן, אבל עדיין מה שנמצא בתת מודע.
נכון, נכון, אבל אני רוצה לבוא ולומר, והרמב"ם עוד רגע יגיד, נחזור רגע למה שהרמב"ם פה אומר, הוא אומר הרמב"ם, למרות שזה דבר שאנחנו מתלבטים אם אפשר לשלוט עליו או אי אפשר לשלוט עליו, אומר הרמב"ם, אני מאמין שבתוך הדבר הזה התורה כן מצווה. הרמב"ם יש לו כלל, כל מקום שהתורה מצווה עליהם, מותר או אסור, סימן שזה בחירי, שאפשר לשלוט בזה. אז אם התורה מצווה אותנו על משהו שהוא שכלי, והתורה כן מצווה אותנו על דברים שכליים, בסדר? המצווה הראשונה בספר המצוות לרמב"ם, כן? זה מצוות אמונת השם, נכון? הרמב"ם, זה יש ציווי להאמין, וזו השאלה הגדולה ביותר, איך אפשר להאמין? זה או שאני מאמין, או שאני לא מאמין, נכון? אין כזה דבר, נכון? זה כמו, זה דרך אגב, זה כמו שכתוב, ואהבת את השם אלוקיך. איך אפשר לצוות על אהבה? נכון? אני לא יודע, אם אני נמשך למישהי, אז אני אוהב אותה. אי אפשר, כאילו, גם לבוא ולהגיד, עכשיו, תאהב. זה לא עובד ככה, זה איזושהי מערכת, אולי התורה הייתה אומרת, תעשה כך וכך וכך, ואז אולי תגיע לאהבה. אז כל המצוות שהרמב"ם דרך אגב מונה אותן בספר המצוות, המצוות הראשוניות, הן מצוות שהן מצוות, הרמב"ם מונה אותן בתור מצווה, אבל זה דבר שאנחנו מתלבטים, רגע, זה בחירי, זה לא בחירי. אז אומר פה הרמב"ם, מנסה ליישב את זה, הוא אומר, כן, גם על הכוח של השכל אנחנו מסוגלים לפעול, לפי אמונת דעת בטלה או אמונת דעת אמיתית. מה הכוונה כאן? אני חושב שהרמב"ם יגיד, יש דבר שנקרא, הרב קוק מדבר על זה, אומר, החוכמה הפועלת. כלומר, יש לנו היום השקפות עולם, בסדר? וידיעות שכליות כאלה ואחרות שקוראות לנו לפעולה, כן? מביאות את האדם בסופו של דבר להיות אדם יותר טוב, אדם ערכי יותר, מוסרי יותר. אז כשאני יושב ושומע שיעור, בסדר? או מתבונן בשכל, אני לא עושה עכשיו, שוב, אתם כרגע לא עושים שום פעולה, נכון? נתנו לכם קצת אוכל כדי שהגוף ימשיך לעבוד, אבל אתם כרגע נמצאים פה ומקשיבים, אבל אתם כן מקשיבים, זה נכון, זה החושים, זה החושים, אין ספק, כן? אבל בסוף יש פה עבודה של השכל, אין פה איזשהו מעשה שאנחנו עושים ברגע זה, נכון? אבל מה אנחנו עושים? אני מקווה, כן? שאנחנו נמצאים בצד של אמונת דת אמיתית, כי הדברים האלו, שזה לא אני רק הצינור בקטע הזה של הרמב"ם, הם אמורים בסופו של דבר, מעצבים אצלנו איזה שהם תודעה שכלית, ומחר בבוקר אני יוצא מהשיעור, ואני אומר, רגע, וואלה, אתמול נזכרתי ושמעתי שכך וכך, ולכן אם אני מרגישה עכשיו ככה, או אני, אז כנראה שיש בי איזשהו חלק שאולי בתיקן, וזה פועל, נכון? אז זה מה שהרמב"ם בא ואומר, אני אומר שיש בזה הכוח גם מצווה ועבירה, לפי אמונת דעת בטלה, אמונת דעת אמיתית. אבל אין בו מעשה, שיאמר עליו שם מצווה. בסדר? לכן הרמב"ם אומר, בעצם אין מצוות שהן ספציפיות על השכל. כי אי אפשר, אנחנו לא יכולים לעשות מעשה, כן? שכלי. אנחנו יכולים לעשות כל מיני דברים ולהשפיע, אוקיי? ולזה אמרתי למעלה שבשני החלקים שלך, ההם... מה אני מדברת? מה אני אמרתי? יואב הציל אותו. אז מה אני אמרתי? מה? רגע, אנחנו נשתיק. יפה. לכן הרמב"ם בעצם אומר שהמצוות נמצאות לנו בשני החלקים, שזה המעורר, בסדר? והחלק המרגיש, בחמשת החושים, ואחר כך בעולם הרגשות. יפה, ממשיך הרמב"ם ואומר, אמנם המעלות הן שני מינים, כן? מעלות המידות ומעלות השכליות, וכנגדם שני מיני פחיתות. אמנם מעלות השכליות הם יימצאו לחלק השכלי, מעין החוכמה, והיא ידיעת הסיבות הרחוקות והקרובות, אחר ידיעת מציאות הדבר, אשר יחקרו סיבותיו, ומהן השכל, אשר ממנו השכל העיוני, התמוטטות הזאת. ואז לא היה להם... נמשיך, ומהם השכל אשר ממנו השכל העיוני, רגע, אני מבקש מהציבור לא להפעיל את המיקרופון כדי שאוכל לשמוע. כן, אני משתיק, אבל אני צריך פעם לעשות הגדרה כזאת. בקיצור, ומהם השכל אשר ממנו השכל העיוני, והוא נמצא לנו בטבע, נכון? רצוני לומר, המושכלות הראשונות, וממנו שכל נקרא ואין זה מקומו, ומהן זכות התבונה וטוב ההבנה. בסדר, לצורך העניין, אדם הולך ברחוב, נכון? ועכשיו רואה איזשהו מראה, בסדר? רואה מזג אוויר, רואה נוף. אז השכל מתחיל לחשוב, נכון? השכל מתחיל לפרש ולתרגם את המראה הזה, נכון? אז זה השכל העיוני, הוא נמצא לנו בטבע, אבל יש שכל נקנה.
מה זה שכל נקנה? באופן פשוט, ונראה לי, מדובר פה על התורה, מדובר פה על החוכמה האלוקית, כן? שזה דבר שאדם הולך ברחוב ולא ייפגש איתו. נכון, אדם צריך להגיע לבית כנסת, אדם צריך להגיע לשיעור תורה, אדם צריך לשבת וללמוד את הדבר הזה. בוודאי שלכולנו נשמה שהיא חלק אלוקא ממעל, ויש לנו את היכולת, זאת אומרת, אנחנו ברגע, אנחנו יודעים שהתינוק כשהוא נמצא במעי אמו, נכון? אז הוא יושב ולומד את כל התורה. כשהוא בא לצאת, מלאך סותרו על פיו, זה ככה מסבירים על האצבע, על החור שיש לנו כאן, השקע שיש לנו כאן בשפה, יש לזה גם לגויים. יש זה גם לגויים, בסדר? יכול להיות שהתורים, כן, הנה, גם עשיו ישב אצל רבקה, גם הוא ישב לעם התורה, נכון? אולי ישב מצוות בני נוח, אבל בכל אופן, בוודאי שכשאתה יהודי פתאום נפגש עם אותו האור, כן, בסיטואציה נכונה, פתאום בבת אחת הוא נזרק חזרה לשם, הוא מרגיש את השייכות וכולי. אבל בסופו של דבר, על פניו אנחנו לא הולכים ברחוב ופוגשים את השכל הזה, שהוא כותב פה השכל הנקנה. בסדר? ומעין זכות התבונה וטוב ההבנה, והוא לעמוד על דבר ולהבינו מהרה בלא זמן או בזמן קרוב. ופחיתות זה הכוח, הפך אלו שכנגדם. אבל מעלות המידות יימצאו לחלק המתעורר לבדו. מה זה החלק המתעורר? דיברנו מקודם שזה למעשה הרגשות. אמרנו שזה הכעס, האהבה, הנעימות, השנאה וכו' וכו'. שם נמצאים המידות. והחלק המרגיש בזה העניין, אינו רק שמש לחלק המתעורר. בסדר? זה דגש מאוד מאוד חשוב. אמרנו שהחושים, שזה החלק המרגיש, בסדר? מה שתופס את העולם, מרגיש את העולם, הוא רק שמש לחלק המתעורר. בסופו של דבר, כשאני עכשיו מגיע ומחבק את הילד שלי, נכון? משתמש פה בכוח המישוש, נכון? אנחנו מרגישים אחד את השני, הדבר הזה יוצר לי אחר כך רגש של קרבה ושל אהבה, נכון? אז בעצם החושים נועדו להיות אלו שמפתחים אצלנו את הרגשות, אוקיי? ומעלות זה החלק רבות מאוד, כי בסוף אנחנו צריכים להבין, וזו נקודה מאוד חשובה, כל המערכת הנפשית שלנו כנראה תלויה, או רובה לפחות, תלויה במה שאנחנו נכניס אלינו בחמשת החושים. בסדר? לכן יש כל עבודת לשון הרע. אדם צריך לדעת מה לדבר. נכון, יש לנו שמירת העיניים. אדם צריך לדעת על מה להסתכל. נכון? אדם צריך לדעת לאיזה... יש לי ספר בבית, בדיוק עיינתי פה לא מזמן, שנקרא ניגון כשר, של בחור שהיה מאפרת, בחור שגדל למשפחה דתית, לא יודע, מסורתית, דתית כזאתי, אחר כך חזר בשאלה לגמרי, והיה מסומם, והיה במזרח וכולי וכולי, במסיבות, ואחר כך התהפך לחלוטין, הפך להיות חוזר בתשובה, והוא כתב ספר חדשני מאוד שנקרא ניגון כשר, והוא מדבר שם על כוח השמיעה ועל המוזיקה. כשאני שם עכשיו אוזניות ואני שומע מטל, אתם יודעים מה זה מטל? רוק כבד, בסדר? גיטרות חשמליות, מטופים וכולי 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 וכולי, בסדר? אני עושה עבירה? אני לא עושה עבירה. לא עושה עבירה. כתוב באיזשהו מקום שאסור, לא כתוב שאסור, אבל הוא מסביר שם הרב גיא מינץ, שזה משפיע. השמיעה הזאת משפיעה על הנפש. זה מעורר כל מיני תחושות ורגשות. לעומת זאת, כשאני שומע מוזיקה שהיא אחרת, וכל אחד יכול יותר, לא יודע, גיטר, יש גם כלי מיתר וכלי הקשה, הוא ממש ממש מסביר, זה ספר מדהים, אוקיי? ממש מסביר על המערכות השונות של הכלים, על הכלי המיתר, הם כלים מאוד מאוד רוחניים, בסדר? הנבל לצורך העניין, ככל שכלי יותר, המון המון דברים, איך זה משפיע למעשה בצורה פסיכולוגית על הנשמה. אז כמו שאמרנו מכאן, הכל נועד להיות רק שמש לחלק המתעורר, ומעלות זה החלק רבות מאוד, בזהירות, כלומר יראת חטא, והנדיבות והיושר והענווה והשפלות וההסתפקות, והוא שקראו חכמים עשירות, ואומרם איזה הוא עשיר, השמח בחלקו, והגבורה, דרך אגב, זה כבר ציטוטים מתוך מסכת אבות, בסדר? שאמרנו קודם ש8 פרקים לרמב"ם הם רק ההכנה אל מסכת אבות, כן? איזה הוא עשיר, השמח בחלקו, והגבורה והאמונה וזולתם, ופחיתות זה החלק, היא לחסר מאלו או להוסיף בהם, בסדר? כלומר, עשירות, כן? ככל שאדם עכשיו, כן, מרבה נכסים, מרבה דאגות, נכון? אדם שהוא מאוד מאוד, למה? כי יש לו הרבה מאוד נכסים, ויש לו הרבה מאוד עיסוקים וכולי, נכון? אז, ולמה? כי עוד פעם הוא לקח את הכוח הזה של החושים, את הכוח החומרי הזה,
כן, ואנחנו משתמש בו ומרוויח עוד כסף, ובעצם פועל ועובד עוד יותר וכו' וכו' וכו'. אז הם הרבה דאגות, נכון? איזשהו עשיר, השמח בחלקו, אה? כן. אז לא, הרמב"ם פה, את צודקת, הרמב"ם הוא אומר, הפחיתות של החלק הזה יכולה להגיע במקומות מסוימים מתוך הפחתה של משהו, בסדר? לצורך העניין, אדם שהוא לא מספיק יודע להביע רגשות, יכול להיות, בסדר? שאולי יש לו משהו במגע, כן? האדם סגור, הוא אולי עבר משהו, הוא מפחד, בסדר? כשאנחנו נצליח לשכנע את האדם לתת חיבוק, נכון? אז פתאום משהו נפתח. אז אנחנו רואים עוד פעם שהמישוש, נכון? זה כלי שמייצר איזושהי נקודה בחלק המתעורר ברגשות. אז אם חסר לי מגע, אז יכול להיות שזה באמת יהיה איזשהו חסם. אבל לגבי הכסף, אם אני מוסיף עוד ועוד ועוד, וגם לגבי גאווה, לצורך העניין. אדם חשוב מאוד שיהיה לו, הוא יהיה עם ערך עצמי, שהוא יאהב את עצמו, שהוא לא יגיד אני כלום, ואני לא שווה שום דבר, והגוף שלי לא שווה שום דבר וכולי. צד אחד, צד שני, אם אדם כל היום מדבר על זה, כל היום יעסוק בזה, וכל היום יגיד אני ואני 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 ואני, נכון? אז הדבר הזה יכול להגיע בדיוק לעשות את הפעולה ההפוכה. אבל החלק הזן והמדמה, אנחנו ממשיכים למטה, לא יאמר בו לא מעלה ולא פחיתות, אך יאמר שהוא זן על יושר או על בלתי יושר, כמו שיאמר איש פלוני היא כולו טוב או בטל היא כולו, כמו שאמרנו מקודם. אין לנו יכולת השפעה מה קורה, איך אני מקצר או מעריך את פעולת העיכול. אבל אני כן יכול להגיד, האיש הזה, מערכת העיכול שלו היא זורמת. ולמה? כי חלק הזן שלו, נכון, מה שהוא הכניס אל הגוף, זה כמו שאמרנו קודם, משהו מסוים. אז גם פה נוכל להגיד על כל אחד מהדברים הפיזיולוגיים, כן, אם זה עובד טוב או לא עובד טוב, אבל אין לנו עדיין יכולת על הפעולה. אז אין בזה לא מעלה ולא פחיתות. בסדר? וזה מה שרצינו לזכרו בזה הפרק. עד כאן דבריו הקדושים של הרמב"ם. למעשה, הרמב"ם פותח בפרק הזה ועוסק פה בעניין הבחירה והרצון, מכיוון להוציא פה ככה, יש מושג בגמרא שנקרא להפוקי, מה זה להפוקי? להוציא מאיזושהי דעה כוזבת. כלומר, יכול להיות אדם בעולם שיגיד, תגיד, מה אתה רוצה ממני? הקדוש ברוך הוא ככה ברא אותי. אני לא נמשך לתורה. אני לא נמשך לעבוד קשה. לא נמשך, אני רוצה לשבת בבית, ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותי, מה אני אעשה? אין מה לעשות, ככה אני מולד, בסדר? אין לי מה להתאמץ, אל תדרוש ממני, אל תדרוש ממני לאהוב. הקדוש ברוך הוא ברא אותי לא נחמד. זה מה יש, אני צריך למצוא עכשיו מישהי כזאת. אני לא יכול לזוז סנטימטר. בסדר? אדם יכול, אפשר, בכל התחומים, נכון? בעבודה, הבוס יבוא ויגיד אליך, מה, איך אתה, כן, אני היום נתתי איזושהי ביקורת לאחת העובדות שלי, שסרטטה כך ואחרת, אני נמצא בעולם אדריכלות, אז אני כמובן משתדל תמיד להגיד, תקשיבי, זה ביקורת בונה, קחי את זה בתור הערה באלף ולא הערה בעין, וכולי, באמת דרך אגב, כאילו אני לא רואה טעם מה? כן. אני לא רואה ערך בלרדת על אדם, כאילו זה תמיד יוצר את הפעולה ההפוכה, אני באמת בא ואומר, תקשיבי, אנחנו רוצים להשתפר, הרמה צריכה לגבור וכולי, אני מאמין בך וכולי וכולי, אבל אם מישהי הייתה אומרת לי, שמע, אין לך מה להגיד לי, כי ככה אני, זה רמת המשכל שהקדוש ברוך הוא ברא בי, אני לא יודעת לעשות פעולה יותר טובה מזה, ככה אני, בסדר, זו תשובה שאני מניח שאף אחד לא מוכן לקבל אותה, נכון? אין כזה דבר, תתאמצי, תדעי. רגע, קשה לך ללמוד כי אלף ואחד דברים, כי משהו פיזיולוגי, כן, או משהו רגשי, אולי עבר, לא יודע בדיוק מה, בסדר, בוא נעבוד על זה, כן, אבל אין מושג כזה של ככה, ככה אני, בסדר? זו נקודה מאוד חשובה, כי הרי אנחנו מגיעים לתקן את המידות, אנחנו רוצים לדעת איך אני מחר מצליח לתרום עוד כסף לצדקה, איך אני מחר מכניס עניים אליי הביתה, אני לוקח עכשיו מינוחים, אנחנו מכירים ממסכת אבות, נכון? איך אני עכשיו הולך להתאבק באפר רגליהם של תלמידי חכמים. אז אחד יגיד, שמע, אין לי קשר לרבנים, אני מעדיף לשבת בבית, שחק קלפים. ככה אני. והרמב"ם אין כזה דבר. אין כזה דבר. כן? אתה יכול להגיד, ככה מערכת העיכול שלי עובדת. נכון, אף אחד לא... זה באמת נכון. בסדר? אתה יכול להגיד, ככה, לא יודע, הלב או הלחץ דם. לחץ דם, דרך אגב אנחנו יודעים, יש הרבה מאוד השפעה על גוף ונפש. נכון? אבל הרמב"ם בא ואומר שאף אחד לא ייתן לעצמו את התירוץ הזה של ככה אני.
כי ככה אתה יכול להגיד רק על דברים פיזיולוגיים, בחלק של הזן והמדמה, אתה לא יכול להגיד אותם על החלק המרגיש והמעורר. שם יש לך יכולת בחירה, עוד רגע נעמיק בהבנה הזאת של הבחירה, ונבין למה זה כל כך משמעותי לדעת, ששם אתה יכול לשלוט. רגע, עכשיו יכול להיות 1,000 סוגים של אנשים, אחד נמצא במקום הזה, ויהיה לו מאוד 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 קשה ללכת צעד אחד קדימה, אחד נמצא במקום הזה, בסדר? אז בוודאי, אנחנו נזהה כל דבר, ונבין רגע מה אותו אדם חווה וכולי וכולי, אבל יכולת בחירה והחלטה יש לנו. אבל אומרים בעניין של אמונה, בעיקר בחסידות, אם אתה נולדת כיהודי, אז יש לך כבר את הבסיס, ומעבר לבסיס, עצם זה שנולדת יהודי, אז האמונה היא ב-DNA. נכון. אז א', שים לב, אתה לוקח אותנו לאזור השכלי, שאתה צודק, והרמב"ם כתב פה, החלק השכלי יש בו מבוכה, כן? מצד אחד. מצד שני, בפרק א', הרמב"ם בא ואומר, פעולת האכילה של הסוס, היא כמו פעולת האכילה שלך? באופן פשוט, כן, נכון, הוא אוכל ככה, האם זה אותו דבר? הרמב"ם בא ואומר, התשובה היא לא. זאת אומרת, בחלק של הזן, התשובה היא כן, השיניים עובדות, הסוס בולע כמוני, נכון? אבל שמה זה, איך הוא קורא לזה? אני גם מביא ממש את הדוגמה הזאת, דקה אחת אני אקרא את זה. או שזה בהקדמה. הנה. כי האדם ניזון בחלק הזן מן הנפש האנושית, והחמור ניזון בחלק הזן מן הנפש החמורית. כלומר, ולהבדיל, אנחנו נגיד שהיהודי אוכל, כן, מהנפש האלוקית שבו, בסדר? והגוי אוכל מהנפש הגויית שבו. כלומר, יש בוודאי בסופו של דבר הבדלים, כן? וגם פה אני לא אבוא לגוי, ואני אגיד לו, איך יכול להיות שלא הפרש את התרומות המעשרות? לבוא אליו באיזושהי דרישה, אבל אני כן אבוא לגוי, ודרוש ממנו לכבד הורים, ולא לרצוח ולא לגנוב, שאלה משבע מצוות בני נוח, שהן נכונות גם לנפש של הגויים, בסדר? אז בוודאי שהציפייה פה תהיה אחרת. אז לכל אחד יש כן את הנקודות בחירה השונות במרחב הזה. אבל נדבר רגע עלינו, אז זאת אומרת, אנחנו נדבר רגע על האנושי, על האדם, או על הסוס, או להבדיל הגוי, או להבדיל, לא משנה מה, בתוך המקום, בתוך כל אחד זה, יש לו את הבחירה שלו. והרמב"ם אומר, תדע לך שבמקומות האלו יש בחירה ואני לא אוותר לך. אני לא אוותר לך, אל תתלה את זה בשום דבר אחר. כמובן, עוד רגע אנחנו נראה, יש תת מודע ויש דברים וכולי וכולי, אבל באופן כללי, יש לנו בחירה. בסדר, עכשיו שימו לב מה הרמב"ם כותב בהלכות תשובה לרמב"ם, אנחנו בעמודה מצד שמאל. אומר הרמב"ם, בהלכות תשובה, פרק הלכות תשובה, דרך אגב, אני חושב שזה הלכות דעות, לא הלכות תשובה. לא, סליחה, נראה לי כן דווקא הלכות תשובה. טוב, אומר הרמב"ם ככה, רשות לכל אדם נתונה, אם רצה להטות עצמו לדרך טובה ולהיות צדיק, הרשות בידו. אם רצה להטות עצמו לדרך רעה ולהיות רשע, הרשות בידו. כמו שכתוב בתורה, הן אדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע. כלומר, הן מין זה של האדם היה יחיד בעולם, ואין מין שונה דומה לו, וזה העניין שיהא הוא מעצמו בדעתו ומחשבתו יודע הטוב והרע, ועושה כל מה שהוא חפץ, ואין מי שיעכב בידו מלעשות טוב והרע, וכיוון שכן, הוא פן ישלח ידו. כן? אומר הרמב"ם, הרשות נתונה, כוח הבחירה נתון לכל אחד ואחד, אם להיות אדם טוב, להיות אדם רע. האם לקחת דברים טובים, או לקחת דברים רעים. בסדר? זה דבר שזה המעלה של האדם, על פני החיות לצורך העניין, אבל גם האתגר של האדם. החמור אי אפשר לבוא אליו בתלונות, כן? החמור כן יכול להגיד, ככה נבראתי, מה אתה רוצה ממני? ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותי, לכן לא יכול להגיד לו כלום, אבל האדם לא ככה, האדם נברא בצלם אלוקים, האדם היה כאחד ממנו, לדעת טוב ורע, האדם יודע, כל אדם יודע, בכל רמה, כן? יודע לזהות ויודע לדעת מה טוב ומה רע. אדם שהוא פושע וגדל במשפחה כזאת וכזאת, יודע, מיומו הראשון עד יומו האחרון, שלצורך העניין סמים זה דבר שהוא רע, כן? נקודה. אף אדם לא יגיד, שמע, זה טוב. יכול להיות שיהיה קשה מאוד לגמול אותו, יכול להיות שיהיה לו קשה מאוד לצאת מהמקום הזה, בגלל 1,000 דברים אחרים. וגם מזה הרמב"ם יבוא ויגיד, רגע, אותו אדם שהוא עכשיו מכור, איך אני מפענח אותו? מה בדיוק, איפה הסתימה?
חוזר אתכם למשל של האינסטלציה, איזה צינור? איפה הסתימה נמצאת? בכיור? ב, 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 בהזנה של הבית, או בכלל בבניין, או בכלל ברחוב? אולי בכלל סגרו את הרחוב, כן? הבן אדם יוצא מדעתו, נכנס לחרדות ולאימה, אין לו מים בכיור. אולי בכלל מישהו סתם סגר את הברז, את השיבר הראשי של הרחוב, ואז אדם נכנס לסרטים, זה קורה, זה הרבה פעמים קורה, בסדר? אנשים נכנסים לכל מיני חרדות ודברים וכו' וכו' וכו'. אבל לצורך העניין, כן? קחו את המלחמה, כן? מה יכולת ההשפעה של הבחירה של האדם לנסות להיות נורמלי בתוך זה משהו מעלינו, כל כך. המדינה החליטה, לא החליטה, תקפו אותה ב7 לאוקטובר, והבעיה עכשיו שאתה רואה ומזהה אצלך בבית, תבין שזה בעיה ארצית, כן, לאומית, כולם חווים תוך דבר הזה, אל תיכנס, קודם כל תבין שאתה נמצא במרחב, שכולם חווים אותו, זה כבר, רגע, משחרר טיפה, זה לא אני, זה לא עכשיו משהו לא טוב בזוגיות שלי, בחינוך הילדים שלי, ואנחנו נמצאים, לא, כולם נמצאים בתוך הדבר הזה, בסדר? הבעיה היא בשיבר הראשי, לצורך העניין. הלאה, הלכה ג' ודבר זה אומר הרמב"ם, עיקר גדול, והוא עמוד התורה והמצווה. כלומר, כל מערכת התורה והמצווה, זה בדיוק מתחבר למה שהרמב"ם אמר בפרק שלנו. הכל עומד על זה שזה בחירי. כלומר, התורה והמצוות ניתנות לאדם במקומות שבו הוא יכול לשלוט בהם. על זה הכל עומד. שנאמר, ראה נתתי היום לפניך את הבחיים, וכתיב, ראה אנוכי נותן לפניך היום. כלומר, שהרשות בידכם. וכל שיחפוץ האדם לעשות במעשה בני אדם, הוא עושה בין טובים בין רעים. ומפני זה העניין נאמר מי ייתן והיה לבבם זה להם, כלומר שאין הבורא כופה בני אדם ולא גוזר עליהם לעשות טובה או רעה, אלא הכל מסור להם. על זה גם יושב ממש התשתית, כן, של ספר אורות התשובה לרמב"ם, אלא לרב קוק. הרב קוק הוא מדבר על באורות התשובה, שהאדם בסופו של דבר הוא אדם ישר, הוא אדם שיודע בדיוק מה טוב ומה לא טוב. דיברנו על זה כבר בשיעורים הקודמים, שכשאנחנו ניגשים לעשות איזשהו מעשה לא טוב, לא מדבר עכשיו לרצוח, בסדר? זה יכול להיות ברמה של, הרבה פעמים נותן דוגמה, לדוגמה בעולם עולם של צניעות, בסדר? במקום העבודה. לצורך העניין, הרי יש לנו פלאפון, יש לנו וואטסאפ, נכון? וזה כלי עבודה, באמת, זה כלי עבודה נהדר, באמת, דבר עצום, אפשר תוך רגע לקדם דברים, לפרסם דברים וכו'. אז עכשיו אנחנו, ברוך השם, אנשים שבאים בתקשורת עם גברים, עם נשים, נכון? עכשיו אדם נשוי, יושב בעבודה, והוא מתכתב עם מישהי מהעבודה. מותר, כל עוד מה זה ענייני, נכון? עכשיו אפשר להגיד, בוקר טוב, מה שלומך? היום צריך כך וכך, נקודה. אבל עכשיו להוסיף סמיילי, לצורך העניין, כבר מרגישים את זה. עכשיו תלוי איזה סמיילי, זה תלוי באיזה קונטקסט, בסדר? עכשיו, הרגע הזה של הסמיילי, אני אומר, זה דבר שאנחנו כולם יודעים. האם זה משרת את ההודעה? כן או לא? בסדר? עכשיו, אני לא נכנס פה, שוב, זה לא בדיוק הלכה פסוקה, הדבר הזה, אבל האדם מרגיש, כן? אם יש מי שיקרא את זה מצפון, אבל אני קורא לזה, הנשמה יודעת בדיוק מה טוב ומה לא טוב. היא יודעת, עכשיו, אני יש לי כלל עם עצמי, אני משתדל לעמוד בו, אני לא מצליח תמיד, בסדר? אני משתדל שכל פעם שיש לי רגע את ההווה אמינה הזה, רגע, זה שייך או לא שייך? ואלף תחום זה קורה. אני משתדל בדרך כלל לא. יש סמיילי או לא סמיילי? לא סמיילי, אם אין ספק, אין ספק. למה? הרי עד עכשיו אני יריתי הודעות ושלחתי ומיילים והתקשרתי וכל הטוב, אבל פתאום עולה משהו, מה זה אומר רגע, אני מרגיש משהו, כן? זה אומר יש פה ספק, עדיף ללכת צעד אחורה. בסדר? באלף תחומים. אוקיי. מה? אז לא לשלוח לך סמיילי? אפשר לשלוח לי סמיילי, אתם שולחים לי סמיילי, זה תמיד ענייני. בסדר? הלאה. עכשיו, שימו לב את הנקודה הבאה. זה אחת ההלכות התמוהות. ההמשך הוא בברכה. אתה צריך לבחור בה. נכון? לא, ברור, אבל קודם כל שים לב, ברור שהקדוש ברוך הוא קורא פה לפעולה של האדם, כי הוא אומר לו, ראה זה מולך. אתה יש לך יכולת לבחור את זה או את זה. אני שם את זה על השולחן, ושמתי את זה על השולחן עם דרישה מאוד מאוד גדולה, לתרי"ג מצוות בשולחן ערוך וכו' וכו'. למה? כי אני דאגתי, ככה מסביר הרמב"ם, שכל הדבר הזה יכול לפעול באזורים שבהם אתה שולט.
לא נתתי לך שום דבר, הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה בריאותיו, במקומות שאין להם שליטה בהם, בסדר? ולכן, שים לב, קודם כל זה מולך. כמובן, שכשתבין שזה מולך והתפקיד שלך, כן, אתה מבין שזה במקום שבו אתה מסוגל לבחור, אז רוץ ומהר תבחר בחיים. זה בוודאי לא מסתיים באמירה ראה נתתי היום. בסדר? זה מה שהרמב"ם רוצה להדגיש פה, שזה מוצב בפנינו. כוח הבחירה הזה נמצא אצלנו בכל רגע ורגע. בסדר? ואין אדם, אין אדם שאפשר לקחת לו את כוח הבחירה. בסדר? לצורך העניין, מכירים את הסיפור הידוע על שירנסקי, ששמו אותו בתא המעצר, ובסיביר, לא יודע, מינוס כמה מעלות, באיזשהו חור וכולי, ומה זה לא נשבר? מה זה לא נשבר? עוד אמר להם, דרך אגב, שמעתי שעכשיו מישהו הסביר, לא מזמן שמעתי, אני מכיר את הסיפור הזה, אבל מישהו עכשיו שמעתי שדייק את הסיפור הזה, ואמר שכששירנסקי היה מחוץ לכלא, לפני שתפסו אותו, הוא היה מאוד מאוד מאוד, הוא חשש, כי מצד אחד הוא פעל עבור ארץ ישראל, אבל הוא כמובן חשש שלא יעלו עליו, אז לכן הוא תמיד כאילו עשה צעד אחד קדימה, שתי צעדים אחורה, הסתכל כל הזמן למי הוא מדבר, מה הוא אומר וכולי. ברגע שהוא נכנס לכלא, הוא אמר להם את זה לשווים שלו, עכשיו תפסתם אותי, אני סוף סוף יכול להיות מה שאני רוצה באמת, זה ממש הפוך על הפוך, והוא אומר להם אני פה בן חורין, כי אני לא מפחד מאף אחד, כאילו אני כבר פה, אז אני יכול חופשי לדבר על ארץ ישראל, על שיבת ציון, על גאולה וכולי וכולי וכולי. בסדר? אז זה אומר שגם המקום הזה נכון, לקחת לבן אדם את הפעולות, את הבחירה, אבל לא לקחת לו את הכוח המדמה, לא לקחת לו את היכולת לבוא ולבחור, זה בדיוק פה, ללכת ולבחור, כמו שאמר מקודם הרמב"ם, הדעת האמיתית, אמונת הדעת האמיתית, ולא סתם דברים. שימו לב למקור הבא, היד החזקה, הלכות גירושים, פרק ב' הלכה כ', כן, מדובר פה על מצב של אדם שהוא מסרב, סרבן גט, ומה מה עושים בעצם אותו אדם, כן, כופים אותו עד שיאמר, רוצה אני, עכשיו זה דבר שהוא פלא, הרי הוא לא רוצה, אז מה אתה עושה? מלכה אותו, כן, כופה אותו, ומלכה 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 ומלכה, עד שבסוף הוא לא יכול לתת ויגיד, בסדר, אבל האם זה אמיתי או לא אמיתי? הוא לא רצה לחתום לה על גט. בסדר? אבל ככה ההלכה אומרת, כופים אותו עד שאומר רוצה אני. אומר על זה הרמב"ם, מאחר שהוא רוצה להיות מישראל. הוא רוצה הוא לעשות כל המצוות ולהתרחק מהעבירות. אומר הרמב"ם, זה התשתית שלו. הכוח הבחירה הראשוני שניתן לאדם, והגדרה הזהות הראשונה שניתן לאדם, זה שאני רוצה להיות אדם מישראל, כן, יש לי חלק אלוקא ממעל, כל אדם שנולד. כל אדם שנולד, בסדר? והוא רוצה לעשות את כל המצוות ולהתרחק מהעבירות. זה ה-DNA. זה האמת. ויצרו הוא שתקפו. כלומר, אני נכנסתי לאיזושהי מערבולת רגשית, פסיכו, ואני לא רוצה לחתום. למה? כי א', ב', ג', ד'. בסדר? אבל, וכיוון שהוא קט, שתדע שיצרו, ומה רוצה אני, כבר גירש לרצונו. כלומר, בסופו של דבר אני אומר, באמת באמת האדם ממקורו רוצהו. הוא לא רוצה לעשות עבירה, ולהיות סרבן גט זה בוודאי עבירה. ולכן, ברגע שהוא רק אומר, כן, נכון, למרות שאני מלכה בו וכביכול לוקח לו את כוח הבחירה, אני עדיין מסתכל ואומר, הכוח הבחירה הראשוני שלו היה שם. דרך אגב, זה דומה מאוד לסיפור שמספרים על הרב שלמה קרליבך, שניגשו עליו פעם ביום הכיפורים. אפשר לראות את זה גם פה בחולון. יום כיפור, פתאום בית כנסת, פוצץ אנשים. נכון, כולם כיפות, כולם לובשים לבן, כולם צמים, נכון? ואפשר להסתכל על זה ולהגיד, יאללה, מה זה המשחק הזה? הרי אנחנו יודעים מה קורה בדיוק בעוד רבע שעה. שמות תקיעת שופר, חוזרים הביתה, כולם חזר על הפלאפונים, לסרטים, לאינטרנט, לחיים, אף אחד לא מושך איתו שום דבר, כן? אז זה הכל הצגה. אז אמרו לרב שלמה קרליבך פעם אחת, תראה, כולם פה שקרנים, כן? יש להם תחפושת של יום כיפור, כיפה לבנה, כיסוי ראש, לובשים לבן וכולי. אז מה אומר הרב שלמה קרליבך? בדיוק על אותו משקל. אומר הרב שלמה קרליבך, לא, כל החיים כולם זו התחפושת. אדם, כן, יוצא במוצאי יום כיפור, עד כניסת יום כיפור, זה התחפושת. זה התחפושת. אדם נמצא בתוך מערכת של תאוות ויצרים ותרבות מערב ופלאפון שכל היום מושך אותו ומוציא אותו ומשגע אותו ושוכח וכולי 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 וכולי. כן, כשיש סוף סוף יום אחד שפתאום אין את כל הדברים האלו, אז האדם חוזר חזרה למקורו, זאת האמת. ויש אנשים שככה מתבוננים.
רבי נחמן, אנחנו כמעט מזכירים את הפסקה הזאת כל שיעור, כן? אומר לנו ללמד זכות על החבר, כיצד מלמדים זכות, כן? כאשר באמת נקודת המבט שלי, שאני מאמין שאנשים טובים, כן? ואני חושב שעדיף תמיד להיות אדם שמאמין בחפות הבן אדם, נכון? ולא באשמתו. כי אחרת אי אפשר לחיות, הרי אחרת אתה כל הזמן נמצא באיזושהי, הוא עובד עליי, הוא משקר עליי, הוא גונב אותי, אי אפשר לחיות ככה, אני לא אומר להיות אדם תמים, לא אדם להיות תמים. קשה עם כל הראשי צבא. להחזיר אותם לקו זכות. נכון, אני אגיד לדוגמה איך אני דן אדם לקו זכות, אני לא דן אותו לקו זכות, בסדר, הקו זכות שאני יכול לדון איתו, כן, זה שאני אומר במרכאות, סכן אותו אלוף, למה? כי מאז שהוא בן 18 שיגעו לו את הראש, מה הכוונה? מאז שהוא התגייס, אף אחד לא דיבר איתו על הכרעה, אף אחד לא דיבר איתו על ניצחון, אף אחד לא דיבר איתו על אויב, בסדר? אלא מאז שהוא בן 18 לקחו אותו לתרבות יום א', גם אותי בתור חייל. ודיברו בדיוק, אמרו לא, אנחנו ניתן להם כלכלה, אנחנו ניתן להם ביטחון, נבנה להם נמל. אז מה חטא אותו אלוף במרכאות, מבינה? בוודאי שהוא אשם, באבו אבו אשם. הרי מה, אתה עם כוח המודיעין הזה ומסתכל, אתה לא רואה מזה, האויב שלך, אתה לא, כל כך קשה לראות, הרי ראינו את המנהרות, אנחנו רואים את הפיגועים, זה לא כאילו התעוררנו בבוקר ופתאום גילינו מי נמצא מאחורי הגדר. בסדר? אז בוודאי שיש פה אשמה מאוד חמורה. הלימוד זכות שאני מלמד על הדבר הזה, זה אנחנו נמצאים לצערנו, כן, ב-20-30 שנה משוגעות כאלה, שאיבדנו הרבה מאוד דברים שהם פעם היו בסיסיים וברורים. והניצחון שהיה גם בששת הימים, וגם ההכרעה של יום הכיפורים, למרות ששם זה היה כמו 7 לאוקטובר, אבל עדיין, שם נקרא לזה, אולי היה באמת היה פדיחה מודיעינית, בסדר? או שם היה שם עדיין איזשהו יוהרה, אבל ברגע שזה קרה, אנחנו ראינו שהמוחות לצורך העניין, והפיקוד והמטכ"ל וכולי, גמרו את המלחמה הזאת, בעבודות מאוד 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 קשות, וכיבוש של שטח וכולי, ולא מה שקורה עדיין היום. אחרי 7 לאוקטובר אנחנו עדיין שואלים את עצמנו מה יהיה, כן, במקום להכריע, במקום להבין אין כאן תקווה לעם הפלסטיני, לא צריך להרוג כולם, אבל צריך לגדוע את התקווה, בסדר? ככה נזרקנו קצת. בכל אופן, חשוב לרגע להגיע למקור האחרון של הרב קוק. יש לו 2 מקורות, נרוץ עליהם רגע במהירות, ונאמר כך. אומר הרב קוק ב8 קבצים, קובץ ו', פסקה ס"ו. ואם זה נדע, שסוף כל סוף נעוץ הכל בכללות הרצון הנשגב מכל טעם, והפרטים חיים הם מאותו קישור עליון של למעלה מכל דעה. טוב, השפה של הרב קוק טיפה גבוהה, אבל אומר הרב קוק, בסוף הכל תלוי ברצון. אדם שירצה בכל כוחו לקום לתפילה, יקום לתפילה. כן? יהיה לו קשה, יאחר קצת, וכולי וכולי, לא? בדיוק, הנה זו הדוגמה הכי טובה. נכון, אם יש לו מחר בבוקר טיסה ב4 בבוקר, הוא ידע ללכת לאכול בשעה 7, כדי שהוא ישטוף כלים בשעה 8, כדי שהוא ירוס את התיק בשעה 9, שהוא ייכנס למיטה בשעה 10, פתאום הכל עובד, כן? פתאום אף אחד לא מפריע לו הילדים, וכל הילדים הולכים לישון איכשהו, כשאדם רוצה משהו הוא מצליח, לא יעזור כלום, לא יעזור כלום, בסדר? כמובן שאנחנו, יש עלינו המון המון קליפות שקשה מאוד לצאת מהן. אני לא אומר שאני... אני מסכים איתך, זה לא פשוט. אני לא אומר, אני עכשיו רוצה... זה פשוט ביותר. לא, זמני תפילות גדול, זמני טיסה. לא, אני רוצה להיות צדיק. רגע, אני רוצה להיות צדיק. זה הכי פשוט שיכול להיות. ולא תפילה. לא תאחר. בסדר, אני רוצה להיות צדיק, אני מחר בוקר אני אהיה צדיק. לא בהכרח, אבל הרצון הזה, הוא יוביל אותי להיות צדיק, זה אין ספק, בסדר? אבל אם תפסיד כסף, לא תרוץ. נכון. אז מה, תרכב שעה לפני. יפה, ודעתנו בו מבוא לפי השכל האנושי, ומכל מקום הם מקושרים בשכלנו ביסוד טעמה, והם דומים לתכלית הכללית של ההוויה, שפרטיה בצירופה מעידים על החוכמה הכללית הבלתי מושגת. הרצון הזה מגיע מאיפשהו, בסדר? אני כל הזמן אומר, חוקרים היום את האטום, את הגרעין, נכון? את הגרעין של האטום. ואתה רואה, אתה לוקח כל דבר שבנו ממולקולות ואטומים ופרוטונים, אתה חותך, מגיע בסוף לחלקיקים. מה אתה רואה בסוף? פרוטון ונוטרון, אני מקווה שאני צודק במינוחים, שמה הם עושים? מסתובבים במהירות מטורפת, וזה בעצמו מה שיוצר למעשה את החומר, נכון? אני איכשהו, מה שתגיד, זה מה שאני אומר, ככה הבנתי. והשאלה שלי, זה מי מייצר את התנועה הזאת?
איך הדבר הזה בלתי נגמר? כן, מה יוצר פה את הדבר הבלתי נגמר? הרי לנו, שזה האלוקות, זה הקדוש ברוך הוא. בסדר? התנועה הזאת, הקדוש ברוך הוא טבע בטבע וכולי וכולי וכולי, אבל זה המנוע של החומריות. זה הכוח המניע שלנו, זה הרצון. הרצון הזה מאיפה הוא מגיע ומשתלשל, כמו שאומר כאן הרב קוק, הם מקושרים מסתכלים בסוד טעמיו, הם דומים לתכלית הכללית של ההוויה. הרצון, נקודת הרצון שיש בכל אחד, מגיעה בסופו של דבר מהקדוש ברוך הוא, ולכן הדבר הזה הוא דבר שהוא לא נגמר. האנושות כולה, יש לה רצון מאוד מאוד טוב להיות יותר טובה, בסדר? לפעמים עושים דברים, יוצאים מפרופורציה, כן? רוצים, תנועת ההשכלה, זה מצוין. דרך אגב, אנחנו, לא יודע אם זה כתוב פה, הנה, זה כן, זה המקור הבא. כן, המקור הבא זה מה קורה כשאנחנו רגע עושים משהו שהוא טיפה יותר, כאילו, יוצא מאיזון. והטבע עומד בזה בצורה נגדית אל התורה, מגולים עם הכללים בתורה ונעלמים בפרטים. ובטבע מגולים הפרטים ונעלם הכללות. בטבע אנחנו רואים את העלה, ואנחנו רואים את הנמלה, ואנחנו רואים כל מיני נקודות, אבל קשה מאוד להבין מה מחולל את הדבר הזה. ולעומת זאת, בתורה, מגולים עם הכללים, כן? קל מאוד לדבר על קדושת השבת, קל מאוד לדבר על קדושת, לא יודע, משפחה, אבל קשה מאוד לצלול בסוף אל החיתוך נייר טואלט ולפתיחת קופסת שימורים, להבין איך הקדוש ברוך הוא טמון בסוף בפרטי הפרטים האלה בשבת. קשה להסביר את זה. אם אני עושה ככה למילקי, זה פגמתי בקדושת השבת, כולה חתכתי, בסדר? אני לא, חשמל אני מבין, להדליק אש אני מבין, לא לנסוע. כן, כן, בדיוק, להוציא את הגרעין של הלימון לתוך הסלט, זה כבר ברור, אז קשה מאוד לראות את הפרטים, אבל הכללים ברורים, ודווקא במציאות הדברים הפוכים. קל מאוד לראות את הפרטים, רואים המון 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 פרטים, קשה מאוד להבין את הכללים. למקור הבא, אולם דבר הזה ראוי להיות תמיד למורה דרך לאדם, כי לא טוב הוא להרחיב כל כך את שלטון השכל, עד שיפריע את הרגשות הטבעיים ממהלכם. כי אם את כל הנטיות הטבעיות שבאדם בגופו בנפשו ראוי לשומרן בתוקפן ובבריאותן, לפתחן ולשכללן. לצורך העניין, כן, אדם עכשיו נמשך לספורט מסוים, בסדר? אופניים, דוגמה, בסדר? מה נמשך? מת לעשות את זה כל היום, אבל, אומר רגע, שכל בא ואומר לו, זה בזבוז זמן, חביבי, אתה צריך ללמוד, יש לך תואר ראשון, תואר שני, יש לך תפילות, יש לך קודש, יש לך שיעורים, יש לך. בסדר? אם האדם כל היום מדכא את המקום הטבעי, בסדר? הדבר הזה אחר כך יכול להתפרץ עליו, כי הוא יאבד בסופו של דבר את הרצון הטבעי והפשוט היום, לתפילה ולקדושה וכולי. אם אדם יאבד, זאת אומרת, כל המקפה, ולא ייתן לעצמו לגעת, גם בצדדים הטבעיים, מותר לנסוע באופניים, מותר ללכת לטייל, זה אפילו טוב, כן? אז אם אני כל היום אקפה את השכל, אגיד לי בזבוז זמן, אתה יכול עכשיו לעשות משהו יותר חשוב וכולי וכולי, אני בסוף הדברים האלה יעמדו בעוכרי, כן? אז המקור האחרון בא ומראה, יש כאן שכל, שהרמב"ם ככה התלבט במרכאות איפה הוא נמצא, ויש לנו את הכוח הבחירה ואת הרצון הטבעי שיש באדם, הדברים האלו הם למעשה נמצאים בנקודות הבחירה, שבהם אנחנו מסוגלים להשפיע, ובסופו של יום הפרק הזה נועד לבוא ולהגיד לאדם, אין לך הקלות, כן? שוב, אני כל הזמן אומר את זה, יש מורכבויות, בסדר? אבל קודם כל תבין שהציפייה המוסרית והערכית שלנו, של התורה ממך, היא מושגת, היא יכולה להיות מושגת, כולה, כן? שאדם לא יגיד, ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותי, לא, הקדוש ברוך הוא ברא אותך, אוכל ככה, מעכל ככה וכולי, אבל הקדוש ברוך הוא נתן לך את יכולת הבחירה, ומצפה ממך שתבחר בטוב, כי הנה זה נמצא מולך, אז קשה לך, כי אולי יש איזושהי מידה שלא מאוזנת, אולי יותר מדי לקחו לך את הנטייה הטבעית שלך, אולי כשהיית נער ורצית לטייל, בסך הכל מה היה אבון? הישבו הרבנים, אמרו לך לא, רק תורה, רק קדושה, רק זה. אז עכשיו קשה לך פתאום לחזור חזרה לתורה, בסדר, נבין רגע איפה זה יושב. כנראה שיש פה איזה משהו ברגש שמאומם. אנחנו אולי נייצר רגש אחר, אולי נבנה אמון אחר. בסדר? אז כשאנחנו מבינים איפה הדברים נמצאים, אז ככה ניתן לבוא ולתקן אותם. וזהו, זה למעשה היסוד הגדול של הפרק שלנו, כוח הרצון וכוח הבחירה שנמצא אצל כל אדם באשר הוא, ובעזרת השם, שנזכה, שנעשה ונצליח, נבחר בטוב ונרצה טוב, אנחנו מסוגלים להגיע לכל המעלות והעניינים.
יישר כוח לכולם, ברוכים תהיו בשם השם.